שתקום בבקשה. למה? ותיתן לי לשבת לבד. למה? כי זה פרטי שלי, אני לא באה לשב לידי. מה פרטי בזה? את ישבת פה עד עכשיו שכולם עשו. פרטי שלי, אני עזרתי. תקום נו, בבקשה. אז אני גם לא אעזור לך. תקום! תודה. להירגע. אני אביא לך כוס מים, תהיי רגועה. לא, אתה שתביא לי כוס מים, תקום ותלך לי מהפרצוף כבר. לא. שונאת אותך. לא, בשפה הזאת אני לא אקום אל תפנה לידך. אליי בחיים, אתה בן אדם רע. בצורה הזאת אני לא אקום אתה בן לידך. אדם רע ואל תדבר אליי בחיים לא, שלך. לא, לא. אל תדבר אליי בחיים שלך. את כרגע אמרת לי שאת שונאת אותי, שאני אדע. יאללה, תסבור אותה כבר! יאללה, לא יכולה לסבור אותך. מרוב שאת צועקת, את סוגרת את האוזניים של עצמך. תורידי את הכל, לא לצעוק עליי. לא יכולה לראות אותך יותר. לא יכולה לראות אותי? הגדול תלחץ על נשים. נשבעת לך, אני יודעת נדר שאני לא אדבר איתך בחיים. בדם אני שונאת אותך, אתה בן אדם רע. אבל אני אוהב אותך. יו, אני לא יכולה לסבול אותך, פרצוף שלך אפילו. למה? מה רע בפרצוף אני שלי? שונאת אותך ברמות. למה? מה עשיתי לך? ברמות, אתה בן אדם הכי רע שאני מכירה בחיים שלי. מה רע בי? מה אתה רע, עשיתי לך? אתה רע, תעוף מפה כבר, תן לי להיות לבד. למה את גרשת אותי? זה לא יפה. ככה, כי אני לא רוצה שתשב לידי. זה פוגע בי אבל. יו, אני שונאת אותך, אבל אני שונאת. אוהב אותך, למה את מתנהגת אני אליי ככה? שונאת אותך. למה? ככה, כי אתה בן אדם רע. אבל אני אוהב אותך, למה את שונאת די! אותי?